מיכאל דושינסקי, סיוון תש"פ, הפטרת קורח, ג'ון 2020, והפטרה פרשת קורח. ויאמר שמואל אל העם, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה. וילכו כל העם הגלגל וימליכו שם את שאול לפני אדוני בגלגל, ויזבחו שם זבחים של עמים לפני אדוני, וישמח שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאוד. ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שמעתי וקולכם לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלך. ואתה, הנה המלך מתהלך לפניכם, ואני זקנתי וסבתי ובניי הנם איתכם, ואני התהלכתי לפניכם מנעורי עד היום הזה. הנני אנוכי נגד אדוני ונגד משיחו את שור מי לקחתי והחמור מי לקחתי, ואת מי עשקתי, את מי רצותי, ומיד מי לקחתי חופר ואעלים עיניי בו ואשיב לכם. ויאמרו לא עשקתנו ולא רצותנו ולא לקחת מיד איש מאומה. ויאמר עליהם עד אדוני בכם ועד משיחו היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה. ויאמר עד, ויאמר שמואל אל העם, אדוני אשר עשה את משה ואת אהרון ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים, ועתה התייצבו ואיש שפטה איתכם לפני אדוני את כל צדקות אדוני אשר עשה איתכם ואת אבותיכם, כאשר בא יעקב מצרים ויזעקו אבותיכם אל אדוני, וישלח אדוני את משה ואת אהרון, ויוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבו במקום הזה, וישכחו את אדוני אלוהיהם, וימכור אותם ביד סיסרא, שר צבא חצור, וביד פלישתים, וביד מלך מואב, וילחמו בם, ויזעקו אל אדוני, ויאמרו חטאנו, כי עזבנו את אדוני, ונעבוד את הבעלים ואת האשתרות, ואתה הצילנו מיד אויבינו, ונעבדך. וישלח אדוני את ירובעל, ואת בדן, ואת יפתח, ואת שמואל, ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב, ותשבו בטח ותראו, כי נחש מלך בני עמון בא עליכם, ותאמרו לי לא, כי מלך ימלוך עלינו, ואדוני אלוהיכם מלככם. ואתה, הנה המלך אשר בחרתם, אשר שאלתם, והנה נתן אדוני עליכם מלך, אם תראו את אדוני ועבדתם אותו ושמעתם בקולו ולא תמרו את פי אדוני, והייתם גם אתם וגם המלך אשר מלך עליכם אחר אדוני אלוהיכם, ואם לא תשמעו בקול אדוני אומריתם את פי אדוני, והייתה יד אדוני בכם ובאבותיכם, גם אתה התייצבו וראו את הדבר הגדול הזה אשר אדוני עושה לעיניכם. הלא כציר חיטים היום אקרא אל אדוני ויתן קולות ומטר, ודעו וראו כי רעתכם רבה אשר עשיתם בעיני אדוני לשאול לכם מלך. ויקרא שמואל אל אדוני, ויתן אדוני קולות ומטר ביום ההוא, וירא כל העם מאוד את אדוני ואת שמואל.
ויאמרו כל העם אל שמואל, התפלל בעד עבדיך אל אדוני אלוהיך, ואל נמות, כי אספנו על כל חטאותינו רעה, לשאול לנו מלך. ויאמר שמואל אל העם, אל תיראו, אתם עשיתם את כל הרעה הזאת, אך אל תסורו מאחרי אדוני, ועבדתם את אדוני בכל לבבכם, ולא תסורו, כי אחרי התוהו, אשר לא יועילו ולא יצילו, כי תוהו המה, כי לא יתוש אדוני את עמו בעבור שמו הגדול, כי הועיל אדוני לעשות אתכם לא לעם